מבינה איזה מפלצת אני? אתה לא מפלצת. מבינה איזה מפלצת אני, אני כן. אתה לא עשית כלום. אני כן. זה לא אתה, רואי. בגללי, כל מה שעשו נחשב זה... היי, רואי, מה אתה עושה? תכניס את האקדח! תכיל את האקדח, מה אתה... זה לא אתה, זה היא! זה רק היא, רואי! רואי. אתה לא אשם! היא אשמה! רואי, זה לא אשמתך וזה לא אשמתי, זה אשמתה! אני עשיתי את זה בגללה! זה בגללה! Hey.